בטבלה אמור להניב משחק טוב. מכבי חיפה מבקשת להתאושש מן המפלה בשבוע שעבר, ולביתר תל אביב שיבה מובנת להישאר על גל ההצלחות שמיקם אותה בפסגה. ועל הקווים זהו עימות בין שני חברים מכפר סבא, שלמה שרף מאמן מכבי חיפה מול יצחק שום מאמנה של ביתר תל אביב. וביציעים העדות לסיפור ההצלחה של ביתר תל אביב. הקבוצה אוגרת נקודות ואוספת אוהדים. כמה עשרות אוהדים הגיעו בהסעה מיוחדת באוטובוס כדי לעודד את קבוצתם. הפרשן שלנו היום בקריית אליעזר, אבי רצון, להערכתך מה צפוי בהתמודדות? בכל מקרה מדובר בשתי קבוצות מאוד מעניינות. האחת ביתר תל אביב היא הקבוצה המסודרת ביותר בליגה הלאומית. השנייה היא הפרועה ביותר, מכבי חיפה, לאו דווקא על הצד השלילי. אני מאמין שצפוי משחק מעניין גם בגלל שלמכבי חיפה יש פתרון לא רע במרכז השדה עם שחקנים אטרקטיביים, עטר בנין וברקוביץ' יכולים לתת תשובה למשחק המהיר של ביתר תל אביב עם שני חלוצים כמו רונן רוקמן וירון כהן. פתיחת המשחק בקריית אליעזר, ביתר תל אביב בחולצות הלבנות תתקוף את השער שמימין. זהו ניסן כהן עם הכדור לעברו של ירון כהן, והעבירה היא של ירון גיבול על ירון כהן. ניסים כהן קדימה לסוקריסטוב, עדיין סוקריסטוב עם הכדור בתוך הרחבה, ירון גיבול שם, וזהו טל בנין. ברקוביץ' עכשיו בלבול, מכבי חיפה יוצאת מהר מאוד להתקפה. הנה אתר מקבל מול ניסים כהן, עדיין ראובן אתר לברקוביץ', התרגיל לא הצליח. גיבול לבנין לתוך הרחבה, אייזנברג עורב שם, בועט, וזה ברשת! 1-0 למכבי חיפה, משה אייזנברג בדקה ה-20. מכבי חיפה 1, ביתר תל אביב 0. אי הבנה בעורף של ביתר תל אביב, ואייזנברג עט על המציאה ושם את הכדור בפנים. ניסים כהן, ההגבהה לתוך הרחבה, בנין עודף את הכדור הזה. אהרוני לבנין, בנין שולח את לאייזנברג, אייזנברג לבד מול אלבז, נותן לעצמו מקדמה גדולה מדי ואלבז מרחיק, אבל זהו אתר, יכול לבעוט לשער עכשיו, והכדור הזה הולך פנימה, 2-0 למכבי חיפה! ראובן אתר בדקה ה-34! מכבי חיפה 2, ביתר תל אביב 0! הנה ההילוך החוזר, הבעיטה המתוחכמת של ראובן עטר פנימה. המצוינת של ראובן עטר והחלטה המצוינת גם של אלבז לצאת מהשער בטיימינג מצוין, אבל ככה לא מרחיקים כדור. לקהל הזה יש סיבה נפלאה לשמוח ביציעים. מכבי חיפה 2, ביתר תל אביב 0. סוקריסטוב מול בנין, עדיין סוקריסטוב, הנה המסירה המצוינת לירון כהן, בועט וזה בפנים! 2-1! ביתר תל אביב חוזרת למשחק בדקה 41. יופי של מסירה של סוקריסטוב, יופי של סיום של ירון כהן. שום דבר עדיין לא חתום בקריית אליעזר. הנה סוקריסטוב עם הכדור, ועכשיו תבוא המסירה לירון כהן, שהצליח להסתנן בין מגיני מכבי חיפה ולהכניע מקרוב את גיורא אנטמן. לפני שתי דקות אמרנו שאם סוקריסטוב או ולדז לא ייקחו את העניינים לידיים או לרגליים, ביתר תל אביב תתקשה. ניסים כהן מכין פינה קצת את שטח לטובת המקרה הזה, שבו ירון כהן עמד מול אנטמן, והדבר היה פשוט מאוד להבקיע מול השוער החיפאי. טוב, הכדור אצל ירון כהן, והנה כרטיס צהוב למרקו בלבול באבון העבירה הזו על ירון כהן. כרטיס צהוב ראשון במשחק, באבון הצטברות של עבירות קטנות מהסוג הזה.
רונן רוקמן עם הביתה החופשית, שלמה שרף שם ברקע מודאג, מאמנה של מכבי חיפה, כדור גבוה לתוך הרחבה, אוסמו עודף אותו. והנה השריקה להפסקה. מכבי חיפה 2, ביתר תל אביב 1. פתיחת המחצית השנייה בקריית אליעזר, מכבי חיפה בתלבושת ארוכה, תתקוף עכשיו את השער שמימין. הוא בורח לאייזנברג החוצה, חוץ של ביתר תל אביב מהרגל של אייזנברג. מוטי בועדנה, רון גיבול מאבד, טיילי ולדז, ניסים כהן וחוציא עכשיו את ביתר תל אביב קדימה. סוקריסטוב, פעולה טובה של סוקריסטוב. זהו יהודה אמר, כדור של אנטמן. ברקוביץ' נתקל בפרסלני, הכדור אצל אתר, משאיר לבנין, בנין, אבו קראט, בנין לתוך הרחבה, אייזנברג, עדיין אייזנברג, וזה כדור של 11 מטרים. אין ספק, עבירה ברורה על משה אייזנברג. שתי דקות בתוך המחצית השנייה, אייזנברג פשוט הופל ברחבה, הנה המסירה לתוך הרחבה, ועכשיו בועדנה מפיל את אייזנברג. שריקה צודקת, צודקת מאוד מאיר. בכל מקרה בועדנה היה צריך להקדים את הכדור ולא להקדים את אייזנברג, לכן השריקה של עובדיה צבי לביתה מ-11 מטרים. עובדיה צבי עושה סדר ברחבה של ביתר תל אביב. ראובן עטר האיש שלוקח את הביתה, וזה במשקוף, וניסן כהן מרחיב. ההתקפה לא הסתיימה, איתן אהרוני, ויש נבדל. אין שינוי בתוצאה. הנה ראובן עטר האיש שחטי, מכבי חיפה 2 ביתר תל אביב 1. בואו ונראה פעם נוספת את הביתה הזו של ראובן עטר, חזק אבל למשקוף. עטר החליט כנראה ששטוח אלבז זה הצד היותר חזק שלו, ניסה קצת יותר גבוה וזה היה יותר מדי גבוה. ברקוביץ', עדיין הכדור שלו, ניסן כהן לוחת, פרסלני מחפה, עדיין של ברקוביץ'. יש ברירה. הנה, בואו ונראה, האומנם הייתה שם עבירה של ניסן כהן על ברקוביץ', מסתובב פעם, מסתובב פעם שנייה, בום, הפיל אותו. גבי אלבז באיקון. ראובן עטר אולי יצליח לעשות מכאן מה שהוא לא עשה מ-11 מטרים. הנה החומה הקופצת של ביתר תל אביב. עטר מסובב את זה בפנים! איזה שער נפלא של ראובן עטר! מכבי חיפה 3, ביתר תל אביב 1, דקה 59. הנה הסיבוב הנפלא של ראובן עטר. תנו לו זווית כזאת, תנו לו חומה, אל תיתנו לו קו ישר בלי אף אחד. ולא ספק אחד השערים היפים, אם לא היפה ביותר, עד עכשיו בליגה הלאומית. עטר התרכז לקראת הביתה הזו, זכר שהוא חייב משהו. אלפי החיים ביציעים. והכדור פשוט הסתובב מצוין, וגם אלבז לא היה מסוגל לעצור כדור פנטסטי כזה. ירון כהן עכשיו, אף אחד לא בא לעצור אותו, עדיין ירון כהן, וזו הכשלה ברורה. ביתה חופשית לביתר תל אביב. כנראה שאת האקספרס ששמו ירון כהן אפשר לעצור רק בדרך הזו, כאשר הוא לוחץ על הדוושה. הנה, כך. וזה כמובן מחייב ביתה חופשית.
ירון גיבול, האיש שמקבל שם את הטיפול, ובינתיים הירוקים יכולים להתארגן לקראת הביתה החופשית של ביתר תל אביב. הנה החומה המסתדרת לו. מקבלים הוראות מאחור מהשוער גיורא אנטמן. זהו, אנטמן צבע רצון. הביתה החופשית, יהודה אמר בועט, וזה בפנים, שער יוצא מן הלועל של יהודה אמר. 3-2, איזה טיל אדיר של יהודה אמר, ויש לנו כאן משחק כדורגל. שימו לב, יהודה אמר, בעיטה אדירה ברגל ימין, והכדור הזה הולך לו פנימה אל בין חיבורי הקורות. אנטמן אפילו לא זז, שער נפלא. בפיפה חושבים על זה שצריך אולי לוותר על החומה שעומדת כאשר יש בעיטה ממרחקים כאלה. מתברר שאפשר להשאיר את החומה, היא לא עוזרת הרבה, בטח שלא היום. רבע שעה לסיום, 3-2, יהודה אמר מחזיר את ביתר תל אביב למשחק. עכשיו ראובן עטר לאיתן אהרוני. עטר קדימה, פרסלני מול טל בנין. כדור של בנין, או איזו עבירה של פרסלני על טל בנין, פגע בפניו של בנין וזוכה עכשיו לכרטיס הצהוב. הנה, תראו שוב פעם נוספת, פרסלני מנסה לקחת הכדור מראשו של בנין, אבל הוא לוקח את הראש של בנין ולא את הכדור. בואו ונראה זאת פעם נוספת, את העבירה הזו של פרסלני על טל בנין. הנה, הנפת הרגל המסוכנת הזו, בנין יוצא מזה בשלום, כך אנחנו מקווים. ועובדיה צבי אולי יוצא מזה קצת לא טוב, כי זו עבירה מסוג העבירות שאולי כדאי אפילו להרחיק שחקן. אגב, פרסלני קיבל פעם על הראש, כמדומני באוסטרליה. הנה, פרסלני, טל בנין מתושש, הוא בסדר. לחיצת יד, מה שבטוח שזו לא הייתה עבירה מכוונת. זה לא אמרנו. הביתה החופשית עכשיו למכבי חיפה, אנחנו 2 דקות לפני סיום המשחק. ראובן עטר, אולי הוא ינסה עכשיו מן הזווית הזו, מי יודע. הנה הביתה, הפעם החומה עודפת. חוץ של חיפה. חוץ של ביתר תל אביב. שרף מסמן לשופט, מה עם השעון? הוא רוצה את השריקה. הכדור של שלומי עמאר, קריסטו. הקהל בקריית אליעזר מבקש את שריקת הסיום, היא עדיין לא באה. ניסים כהן מול אבו קראט, תיקול טוב של אבו קראט. חוץ של ביתר תל אביב. זה עוד נדב אביטל, עם איתן אהרוני. אביטל מנסה להסתובב, הכדור נעדף. עכשיו אצל אייזנברג, משאיר אותו לבנין. בנין שולח את ראובן עטר מול שלומי אמר, איזו הטעיה טובה של עטר. עטר כל הדרך, עדיין עטר מול שלומי אמר, אבל שלומי אמר מצליח לדחוק רגל והכדור הזה יוצא החוצה. חוץ של מכבי חיפה. ראובן עטר לוקח אוויר להוצאת החוץ. לטל בנין, אבו קראט, גיבול, אוסמו, אצל אנטמן. והנה שריקת הסיום של השופט עובדיה צבי. מכבי חיפה גוברת 3-2 על ביתר תל אביב במשחק כדורגל בהחלט טוב. מכבי חיפה מדיחה את ביתר תל אביב מפסגה ותופסת את מקומה. אני חושב שלא היו הפתעות אצל שתי הקבוצות, אני חושב שאנחנו מכירים מדי טוב אחד את השני. הבעיה לא היו בהפתעות, אלא בביצוע הוראות או
בחופש הפעולה שהשחקנים קיבלו, חלק מאצלי בקבוצה לא היו מספיק טובים ולכן הפסדנו. שרף, אתה חושב שאתה בכל זאת הפתעת את שום? לא, אני חושב שאני מסכים איתו, אני חושב שלא היו שום הפתעות, הם שיחקו באותה צורה כפי שאני ציפיתי. צריך לזכור שמכבי חיפה שיחקה לא עם הרכב החזק שלה, אבל אם הצלחנו אחרי שבוע כל כך עם שחקנים באולימפית שלא היו כל השבוע עם פצועים, להצליח להביא את הקבוצה במצב כזה שישחקו בהתלהבות כזאת, אז אני חושב שהצלחנו, כי בסך הכל מבחינת הכדורגל אני חושב שהיו הרבה קטעים במשחק, שהיה שוויון במשחק. אנחנו שחקנו עם קבוצה מצוינת, ולא בכדי ביתר ירושלים, ביתר תל אביב נמצאת היכן שהיא נמצאת. אבל בסך הכל אני חושב שמכבי חיפה הייתה קצת יותר שאפתנית היום, והיא ניצחה בזכות. שרף, שלושה קשרים טכניים מאוד, ברקוביץ', בנין ואתר. על מה אתה בעצם מוותר כשאתה לוקח שלושה שחקנים כאלה ונותן להם לשחק יחד? תראה, זה נכון שיש אימור מסוים כשאני משחק עם הקשרים האלה, אבל אני חושב שהקשרים האלה צריכים קודם כל גם לדעת לעשות את העבודה הגנתית, ואני חושב שיכולנו היום לראות את טל בנין וגם את אתר וגם את ברקוביץ' רצים אחרי העירים וגם מחלצים כדורים. אני חושב שהיום בכדורגל... וזה ההבדל בין מכבי חיפה של השבוע שעבר ברמת גן לבין השבוע? תראה, בשבוע שעבר מכבי תל אביב כל מה שהיא עשתה היא הצליחה, היא שיחקה הרבה יותר בשפטנות והיא ניצחה. אני חושב שהתוצאה קצת מקפחת כמו שהיה בשבוע שעבר, אבל גם בשבוע שעבר מכבי חיפה הוכיחה שהיא יודעת לשחק כדורגל. היא לא באה לרמת גן לשחק כדורגל שלילי, היא שיחקה כדורגל חיובי. זו המטרה של הקבוצה, לשחק כדורגל חיובי. אנחנו נמשיך באותו קו. אם ננצח, ברור שננצח, ברור שגם יהיו הפסידים. רובן עטר, דומה שאחרי ההחטאה שלך, של כדור העונשין מ-11 מטרים, שיחקת במוטיבציה מיוחדת כדי לתקן. כן, זה פעם ראשונה שאני בועט פנדל, בכלל פעם ראשונה עונה שאנחנו מקבלים פנדל. ורציתי לתת לפינה למעלה ופגע במשקוק. טוב, אחר כך המוטיבציה הייתה לי בשביל לשפר, הרגשתי לא טוב עם זה. ואני שמח שכבשתי אחר כך. אמנם זה היה המשחק הקשה ביותר שלכם עד עכשיו העונה? כן, אני חושב שזה המשחק. בוא נאמר, הפועל פתח תקווה וביתר תל אביב זה יריב באמת שהיינו טובים והיה קשה לנו לשחק נגדם. לעומת זה, נגד מכבי תל אביב, למרות שהפסדנו, לא שחקנו טוב, ואני לא אומר שהם לא קבוצה טובה, אבל בכל זאת, ביתר תל אביב אני חושב שהיא קבוצה שהייתה היריב הכי קשה שלנו העונה.